מעשה באחת שתמיד הייתה דוחפת את הזנב לתוך המכנסיים. זנב גדול, מכובד, לכן תמיד היה נראה שיש לה וואחד אחוריים. ולא היה לה אכפת שכולם היו אומרים עליה שכל מהותה היא תחת מהלך על שתיים, או שהיא עצבנית, מפחידה, מסוכנת, שיחשבו שהיא ביצ'ית. אם רק היו יודעים שיש לה זנב, זה היה מביך שבעתיים. כי אם חלילה יש לך זנב, לחלוטין מוטב שתדחוף אותו עמוק לתוך המכנסיים. וככה כל בוקר מול המראה, שעה עמידה של דחיפה בקפידה, את הזנב על כל מה שהיה והיווה, עלבונות ותאוות מכוסים בפרווה, דוחקת, דוחפת, מיישרת ומותחת, ומצידה שיראה בגודל של מכונית התחת. ושמה קצת משחה להרגיע את החיבור עם הישבן, וכל בוקר מחדש תוהה למה הוא עוד כאן, איך הוא לא נשר, למה הוא נשאר, מה הוא מתעקש, איך הוא עוד חלק ממנה, שיתעלש, שיעלם, שיחדל, שיפסיק להתגרות, שהיא תוכל להיות בחורה כמו כל הבחורות. וכשינשור, היא תחביא אותו עמוק בארון, ובאישון לילה תחלוק לו כבוד אחרון. תקבור, שלא יהיה שלה יותר, שלא תצטרך לזכור. וכך עוברות שנים, קוראים לה התחת והחמומה ועוד כינויים מעצבנים. והיא מתמודדת, כי היא יודעת שזה עדיף עשרות מונים על ההשפלה שבזנב, שבלהיות שונים. היא הייתה אגדה, בחורה מנודה, עם תחת ענק ואופי ברדק. לך תתפוס או תתפוס, תתיימר לאחוז, בחורה עם מה שנראה כמו תחת ועוז. כשבעצם הקטע הכמעט משעשע, זה איך הם קלטו אדם שטובע. זה היה רע אבל סביל, עולם באפור, עד שאיזה טמבל אחד חשב שהוא גיבור, והפליק, לה, בתחת, כלומר בזנב, בתור בדיחה. הוא חשב שזה יהיה מצחיק. חתיכת חוצפן! היא צרחה והפכה את השולחן. אפילו אותו אידיוט הבין שמדובר במצב מסוכן. ורץ והיא דולקת בעקבותיו, מנופפת באגרופיה ומבקה את הזנב, ששרף ושרט וצרח ודאב, שנדקר ושופשף ונדחס וכמעט ונקרא, שפתאום התפוצץ ולא הותיר לה ברירה. די מהר היא תפסה אותו ודחפה לרצפה, ולא יכלה לה לחוש בעודה בועטת ומקללת וצועקת ומרביצה את כל זעמה על שנים של אשמה, של זנב שנרדף והרגיז ונשנא וכאב, ששנים הוא כלוא על לא עוול בכפיו. ואז, כשסיימה בו את זעמה לחלות, קלטה באימה שמהמכנס ברחו כמה נוצות. אז יש לי זנב! היא צעקה למבועטים ברחובות. יש לי זנב ושתדעו זה כאב. זה כאב להסתיר, להחביא, לשקר. זה כאב לי תמיד על עצמי לוותר. זה הזנב, זו אני, משוגעת ושונה. ואולי גם סכנה לביטחון המדינה. מה זה אשמתי? עשיתי משהו רע? והם עמדו, הסתכלו דוממים בכיכר. העולם התגעש, התרחש מסביבה, והיא בשלה עטופה בזנבה, שיותר לא נכנס לתוך המכנס. היא הרגישה שהוא בהחלט כבר שילם את הכנס. ולמרות זאת, היא הרגישה פחות בודדה עכשיו, כי עשרות אנשים בהתגנבות יחידים לחשו לה בשקט, גם לי יש זנב. והם אמרו לה שאולי זה יוציא ממנה קצת חיה בקרוב. בהתחלה זה יכאב, אבל שתיקח את זה בטוב. ואיזו חיה שלא תהיה, נמר או ארנב או דוב משקפיים, שתנסה לקבל בהבנה, כי מי שמבין, מקבל גם כנפיים.